אוקיי, אז יש משחק בין תאיר כשחור ורונן כלבן. 4 הושי. אני אישית לא כל כך אוהב את המשחקים שיש בהם 4 הושי, בגלל שזה בדרך כלל משחק שהוא לא כל כך מורכב בפתיחה. אבל אין איתו שום בעיה. אז שאני, בעיקרון, עם התקפות של הלבן של 4-4, אנחנו עושים פינצר רק כשאנחנו ממש רוצים את הצד של הפינצר. כאן אני לא כל כך רואה סיבה לעשות את זה. פשוט צריך לשחק R14 כאן. אין לנו פינסרים עם אבן של 4-4, זה שהפינסר נותן לנו מבחינה לוקאלית לפחות תוצאה פחות טובה. השאלה אם כן אנחנו ממש רוצים את הצד הזה, אז אין לנו שום סיבה לשחק שם. בדרך כלל אם פה פשוט L16. אגב, בתור לבן גם המהלך הזה משחקים אותו רק כשממש רוצים לבנות קיר, אין כאן גם סיבה לעשות את זה, פשוט צריך להיכנס לפינה. למעשה במצב הזה אני מעדיף את לבן, בגלל שהוא קיבל לוקאלית תוצאה יותר טובה כאן. המהלך הזה אני לא חושב שהוא ג'וסקי, מענישים אותו, אבל אפילו ממשיכים עוד. אני חושב שדבר ראשון המהלך הזה עכשיו יראה לא כל כך טוב, בגלל ש-O13 ממוקם בצורה לא טובה, אנחנו לא רוצים אותו. המצע החילוף של O13 ו-Q12 הוא טוב לשחור, שאחרי שאנחנו קופצים שוב, הדרך היחידה שלנו להמשיך לזה זה כנראה לעשות פה פינצר. משחקים כאן, אז שחור יכול גם לקפוץ, ומנסה מתפתח כאן קרב שהוא לדעתי יהיה טוב לשחור. בגלל ששחור כבר השיג את כל השטח כאן, ולבן יהיה קשה להיכנס לפינה בלי לפגוע באבנים האלה. אני חושב ששחור צריך כאן לקפוץ. אוקיי. את המהלך הזה אגב אנחנו רואים אותו, כאילו קשה להגיד, למעשה אנחנו לא נדיר, אולי במהלך השנה האחרונה מכל המאות משחקים מקצוענים ששיחקתי, אולי ראיתי פעם אחת את המהלך הזה, פשוט נותן תוצאה לוקאלית פחות טובה. רואים שהבן לבן מגיב כאן פשוט, או לוקח את הפינה, הפינה מאוד גדולה, אולי אפילו כאן. אני חושב שזה נכון שאפשר ליצור לחץ על הגדלות בצורה הזאת, אם נניח לבן מתעלם אז יכולים לנסות כביכול למנוע מלבן לעשות שתי עיניים, אבל זה לא כל כך פשוט כל העסק הזה. במצב המצב הזה, לא, שחור פשוט לא יכול לעשות את זה כרגע, כי הוא ימות. זה אם אין, אני חושב שאם אין לשחור עוד מהלכים באזור, אולי הוא משחק כאן. אוקיי. אז אני מניח שאני חייב לשחק את זה. פה מתחבר. אני יכול לדחוף עוד אחד. ואז לקחת את שתי האבנים האלה. אני לא בטוח אם זאת טובה, אני חושב שהיא כרגע תהיה טובה ללבן. בסך הכל נעשה כאן חילוף. אני חושב שזה מוקדם מדי מהלך כמו C8. אני חושב שלבן יכול די בקלות לשחק כאן פינצר.
איזה סוג שבא לו. נניח את זה, עכשיו אם שחור משחק כאן לבן בכלל לא יצטרך להגיב, הוא יכול לקפוץ החוצה, להתקיף את האבן השחורה. נניח שלבן הולך על המויו, אוקיי. בסדר. המהלך הזה הוא כבר יכול להיות שהוא יותר מדי מרוכז. לבן יש כבר המון מהלכים כאן. בתור שחור אני לא חושב שהוא, אם לבן עושה תנוקי, בתור שחור שווה לו לקפוץ כאן בשלב הזה. כי הקרב הזה נראה מאוד מפחיד, למרות ש... עוד שחור יכול לחיות כאן, אז... לא יודע. אפשר להגיד, אני חושב שאני אפילו אחרי שמוסיף את המהלך הזה, זה עדיין יש כאן המון אג'י. קשה להגיד. לא, יותר מדי שחור. גם פשוט הרס לעצמו את כל הבסיס עכשיו. גם בסדר. כן, לבן עכשיו יש לו קבוצה מרחפת. הייתם צריכים, לבן היה צריך את הווריאציה שהראיתי מקודם. ולא לפחד מהחטף. יש כאן סוג של טסוג'י אגב, שלא הסברתי אותו. היה שלבן משחק כאן, אמנם בשתי הקבוצות האלה יש 3 ליברטיז, אבל בשביל שחור יוכל לאכול לשתי אבנים הלבנות, הוא צריך לשחק או כאן, זה מהלך שמוריד לשחור ליברטי, ואז לבן מנצח את ה... או שהוא צריך לשחק כאן, שזה סלף אתרי. כן, אחרי שלבן משחק את המהלך הזה, אי אפשר לתפוס אותו, לכן בגלל זה שחור חייב לשחק את המהלכים האלה. וזה מה שיוצא לנו. קצת פשוט ממש טובה לשחור. גם כאן, המהלך הזה, הייתי מצפה מה יש ללחוץ על הקבוצה הזאת בצורה הזאת כדי לברוח החוצה וליצור צורה סבירה לפחות. המהלך הזה לא עושה הרבה פשוט. לא יכול לבחור או לשחק את המהלך הזה שגם חיזק את שחור יותר מאת לבן, למעשה החילוף של שתי האבנים האלה הוא טוב לשחור. יכול גם להחליט לקפוץ כאן. להמשיך את המתקפה מהצד הזה, אבל אני חושב ששחור צריך לצרק כאן והצורה היא טובה לשחור. לא, כאן צריך פשוט לדחוף. יכול להיות שבגלל שראינו שלבן קיבל את הטייגר מאוף הזה, אז פשוט זה יכול לשחק כאן, לבן לקפוץ החוצה. המהלך הזה הוא פשוט צורה לא טובה, לבן יכול להמשיך להתקיף. שחור. לא יודע, ג'יקשי. כשמשחקים את זה אם אנחנו נקפוץ, אנחנו כבר לא יכולים, יש לבן הרבה מאוד דברים כאן, בגלל שהמהלך הזה הוא לא אתר יותר. החילוף הזה הוא רע לשחור. נניח שחור ננסה לשחק מכאן, פתאום ללבן יש את המהלך הזה, ובגלל שהמהלך הזה הוא לא אתרי, לבן לא חייב לחזור לכאן, יכול פשוט לאכול את האבנים. לכן אחרי החילוף הזה, שחור פשוט חייב להגן על הקבוצה הזאת, ולכן החילוף כל כך רע. גם עובד. גם עובד. יכול להיות שלבן יכול להימנע כאן מהקו, אבל... יכול להיות שלבן יכול להימנע, בוא נראה. לבן משחק פה, ואז את המהלך הזה. אני חושב שהוא יכול להימנע מהקו. כן, ללא ספק. זה כמובן לא עובד. וכאן לבן מנצח את הליברטי רייס.
שבמצב הזה לבן יכול להימנע מהקור ופשוט להרוג. עכשיו יש שם קור. איזה איומים ישחקו. זה איום מאוד גדול. איום גדול. אני הייתי מצפה אגב בתור שחור. האם האיום הזה שמצד אחד אוקיי הוא גדול, אבל יש לנו כאן איומים שהם פחות גורעים ממנו. אני אומר שהמהלך הזה, אם לבן יצליח להשיג סנטה, אז החילוף הזה ממש טוב ללבן. לעומת חילופים מהסוג הזה, זה לא כל כך מפריעים, הרי זה שטח די של לבן, למעשה זה מהלך שפשוט הוא לא גורע כל כך. הייתי מצפה ששחור ישחק דווקא איומים באזור הזה. אוי, אוקיי, זה בסדר. לרגע חשבתי שיש בעיה. לבן כבר מתעלם, אז הוא היה עדיף שהוא היה מתעלם. היה עדיף לו להתעלם כבר כאן. זה פחות נוראי לדעתי. מאשר זה. הוא יכול פשוט להמשיך, אני חושב, ואז... כן, אני מניח ששחור שיחק כאן. לא, שחור שיחק. חבר. אם אגב, לא, המהלך הזה פשוט יותר טוב. צריך לחתוך. ללבן אין דרך לנצח כאן שום דבר. כל הפינה של שחור. פשוט לחתוך כאן. זה מאפשר ללבן להתחבר. זה הרבה פחות טוב. לא, לא. שחור לא צריך לפחד על החיים שלו. הוא יוצאת החוצה. זה גוטה כבר, לא צריך להגיב על זה. נראה. נכון. המהלך הזה אבל הוא לא עושה כל כך הרבה. אולי הוא קצת מגן על השטח, אבל הוא לא יוצר שטח חדש, הוא לא מפריע לשחור. אפילו אם שחור מגיב כאן, החילוף הזה נותן שטח רק לשחור. שהמהלך הזה הוא די מיותר. כן, הבעיה בדרך כלל עם מהלכים כמו המהלך הזה, שהם פחות שומרים על הפינה מאשר כאן או כאן. אגב, אני הייתי לדעתי פשוט ממשיך פה. באמת נותן לבן אפשרות לקחת. לא, חייבים להמשיך מפה. אנחנו לא ממשיכים מכאן, מה שקורה זה פשוט מאוד שאבן ב-N4 עכשיו היא מאוד מצחיקה. אנחנו רוצים אותה ב-O3 במקום. אמנם עכשיו לבן לא יכול לחתוך, ועדיין יש לו את המהלך הזה. ככה שזה חייב להיות מסורק בצורה הזאת. אבל כן, שחור פשוט חייב לשחק מפה. ואז גם עכשיו בעיקרון N4 ממוקם בצורה לא כך טובה, אבל זה גם עדיף על הווריאציה האחרת, וגם יכול להיות שפה שחור פשוט ישחק O3. עכשיו לבן לא ירצה לדחוף כי זה נותן לשחור צורה יותר טובה, ככה שהוא יצטרך לשחק S4, ועכשיו יכול להיות שלא, בוא נראה איך שחור יגיב על זה. יכול להיות ששחור יגיב כאן. עכשיו לבן חייב לשחק פי 2, הוא לא משחק פי 2 אז אנחנו נהרוג אותו, אבל נראה איך בדיוק, מה הצורה הכי טובה. אני מניח שפשוט ככה זה מספיק טוב.
לא, זה לא מספיק טוב, זה לא מספיק טוב. כאן יש לנו... חושב שאמור, כן. יש לנו כאן... הווריאציה הזאת נותנת... טוב, אני אראה לכם. בגלל שלבן יש את ההני הזה, אז... יש לנו רק קו. קו הזה הולך ככה. זה קו על הפינה. אם שחור משחק כאן, אני אראה לכם איך האבן בדיוק עוזרת. לבן נשחק Q1. שימו שאם האבן הזאת לא הייתה כאן, המהלך הזה היה מאיים להתחבר לשתי האבנים האלה, וכאן יש לנו צורה מטה. אבל בגלל האבן הזאת, המהלך הזה לא מאיים לחבר, בגלל שלבן פשוט משחק R2. עכשיו החיבור הזה הוא סלף אתרי. יש לנו רק קו. ועל כן, אני חושב שהדרך הכי נקייה להרוג את הקבוצה הזאת זה לשחק Q1 ואז S2. עכשיו אין לנו כבר יותר, בוורדה שראיתי לבן צירק Q1 ועכשיו הוא לא יכול לשחק שם. אם זה עובד, אלא אם כן יש ללבן דרך כאן ליצור עוד עין, מה שאני לא חושב שהוא יכול. זה לא יוצר עוד עין, זה בטוח. יכול להתחכם ולשחק פה. ויש כאן קור, בוא נראה פה אם שחור לא משחק אותו. אוקיי, לא כל כך פשוט. יש לנו עוד דרך להרוג את הקבוצה הזאת, שהיא עם S1, שעכשיו אפילו אני לבד משיג את T5. זה אמור למות. איך נהרוג את זה? נהרוג את זה טוב. הווריאציה שהכי טובה ללבן כאן זה לשחק כאן. וכאן יש לנו dead, קוראים לזה bend 4. bend 4. מי שלא מכיר את הצורה, מה שקורה הוא שלבן לא יכול לשחק לא כאן ולא כאן, כי אז צורה מטה. שחור יכול לשחק פה. הוא לא כרגע כי יש פה ליברטיז בחוץ, אבל בעיקרון כשאין ליברטיז יש לנו קו. כרגע אין קו, בגלל שלבן יכול לשחק כאן. אם אין פה ליברטיז בחוץ, המהלך הזה יהיה סלף אתרי. לכן יש כאן קו, אבל הקטע עם הקו הזה הוא ששחור יכול לבחור לשחק אותו מתי שבא לו. למעשה לבן אין דרך להגן מפני הקו. שחור יכול לחכות לסוף המשחק אפילו ולשחק אותו רק שאין יותר איומים על הלוח. הוא יכול להוריד את כל האיומים שלו מהלוח ולשחק את הקו הזה. בגלל שהוא יכול, בגלל שיש לו את האופציה לעשות את זה, אז הצורה נחשבת מטה. לפחות בחוקים יפניים נחשבת מטה כבר בשלב הזה. אמרו שהיא מטה ויש הרבה אג'י כי אפשר להרוג אותה ממש רק בסוף המשחק. בסוף המשחק בחוקים יפניים לא חייבים אפילו להרוג אותה, אז היא פשוט יורדת מהלוח. אבל האמת שיש פה עוד דברים, בגלל שלבן ניגש את המהלך הזה, אם שחור יורד למטה, המהלך הזה הוא סנטה, ואנחנו נוכל שוב פעם לחיות. כאשר המהלך הזה, אם שחור רוצה להרוג, הוא חייב לשחק פה ולתת לבן להתחבר, וזה פתאום יוצר לנו עוד אג'י. היינו נשיג בשביל לחיות? כנראה שלא. האמת שזה מאוד מסובך, בגלל שזה המהלך הזה גם, אז יכול להיות שלבן יכול לחתוך. לא, הוא לא יכול לחתוך, טוב. אבל יש לי כאן אג'י, אבל זה מסובך בכל אופן. כל הווריאציות שהראיתי אפילו עם הקול, אבל נצטרך כנראה להגיב פה. הוא יוצא לשחק פי 2. וכן, הווריאציה הזאת נראית לי הכי טובה לשחור. כתגובה ל-R3. אבל שחור לשחק את הדבר הזה, הוא פחות טוב. המהלך הזה הוא קטן מאוד. אמורים להיות מהלכים יותר גדולים על הלוח כרגע. אולי אפילו לשחק כאן. אולי לעשות ליצור מויו עם מהלך, לא יודע, מסוג הזה. מהלך שהוא קטן. זה אוברפליי.
זאת טעות חמורה. אם שחור פשוט משחק כאן, אין לבן שום דרך לצאת. הוא יכול לצאת אם הוא ממש רוצה, אבל זו קבוצה מאוד כבדה. הוא יכול להתקיף אותה, ליצור כאן מויו, ואז לחזור להגן וליצור עוד שטח פה. ממש לא טוב ללבן. מה זה אמור להביע? לבן לא רוצה לאכול? טוב. זה מהלך שיכול להיות שהוא נותן לבן צורה יותר טובה מאשר לשחור, אם לדוגמה לבן משחק כאן. אם רוצים לסגור את המון, אני חושב שהייתי משחק פה. נראה הרבה יותר טוב. כן, פשוט דבר, בגלל שלבן לא שיחק כמו שהראיתי, אז שחור הצליח בכל זאת לסגור את כל המון שלו. אני לא יודע אם זה מספיק בשביל לנצח עכשיו, אני לא יודע, קשה להגיד אם מוביל. אבל זה מהלך שהוא כבר לא עושה הרבה, גם המהלך הזה הוא הרבה יותר גדול. לא הייתי משחק אף אחד מהם, הייתי כנראה משחק כאן. לא הייתי משחק... וואי, האמת שזה מהלך ממש גדול. ממש ממש. שחור לא משחק כאן. אבל אני מניח שהוא יחליף את זה. זה הבדל עצום מאשר אם יש שחור את כל הפינה, הוא גם היום להתחבר ככה שלבן חייב להגיב. שאלה איך הוא עושה את זה, אם הוא מגיב כאן אנחנו לוקחים סנטר בכל זאת. זה כבר עדיף. אם הוא מגיב כאן, יכול שנחבר, ואז בהמשך יש לנו את המאנקי ג'אמפ, שזה מהלך מאוד גדול. זו צורה שהיא פחות טובה מאשר מה שהראיתי. ההבדל הוא לא גדול, אבל טיפה פחות טוב. זה מהלך שהוא קצת מפחיד. אני טועה אם שרול לא יכול פשוט לחתוך את זה. טוב, זה לא פשוט בכלל. קשה, קשה. זה נראה כאילו יש כנב שיכול יכול לעשות. ככה זה נראה לי לפחות. אתה עושה רושם שלא. אי אפשר לחתוך את זה. מעניין. אם אי אפשר לחתוך, המהלך הזה הוא די רד, יש פה תנוקי. והמהלך הזה הוא הרבה יותר טוב. יכול להיות אגב שאחרי המהלך הזה, אם לבן עושה הנה, אז אנחנו יכולים לחתוך. אם כי זה עדיין נראה די דומה. וואו, זה גם מסובך. זה גם מסובך. אוקיי, ככה שחור מנצח. אבל
בשלב הזה לבן משחק כאן. יכול ליצור מצב מאוד שונה. במידה ולבן יכול לחיות כאן בפנים. ואני מאוד אפלא אם הוא לא יכול. שחור מנסה לשחק מכאן. לבן חי. הוא מנסה לשחק מכאן. מכאן. אז גם נראה חי. אם שחור לא משחק פה, אלא אם הוא משחק כאן, אז לבן ינצח את הליברטי רייס. אבל אם הוא משחק פה עכשיו, לבן לוקח, פה הוא משחק כאן, זה סנטר. מה שכבר החתך הזה מתחיל להפחיד אותי. או שלא שיחקנו אותו בזמן, זאת הבעיה. אבל מאוחר מדי להשתמש בו. לא, זה שחור יכול פשוט לחתוך. אבל שאם אנחנו משחקים את זה עכשיו, אז שחור, הוא יזרק כאן. שאם אנחנו משחקים את זה מקודם, היכן שהיה לנו זמן, היכן היה לנו זמן? מניח שפה היה לנו זמן? יכול להיות שהיינו יכולים לשחק כאן. טוב, זה פשוט יותר מדי מורכב. ואין ערך לימודי כל כך. פשוט לא מספיק בשביל שנבזבז כל כך הרבה זמן. כן, המהלך הזה פשוט צריך לאכול את האבן. זה מאוד גדול. לא, פשוט לאכול כאן. הרבה יותר טוב. זה אפילו יכול להיות סנטר. זה שאנחנו לא אוכלים אלא אנחנו משחקים כאן. אז עכשיו יש לשחור מהלכים בסנטר. אפשר את זה ואת זה. נניח. ואז כבר לא תראו אותו לפחד. יכול לשחק את זה ואז לסגור. זה כבר יותר טוב לשחור. לא הייתה שום סיבה לעשות את החילוף לקיר אחד. זה נותן תוצאה, לא תוצאה מבחינת נקודות, אבל סתם היה בזבוז. אוקיי. אוקיי. טוב. יש שהמשחק עומד להיגמר. מי מוביל? נראה לי ששחור. בוא נראה מי ניצח. טוב, נשאר בסקור טוב. שחור, טוב. משחק טוב. אופס.